כל רוסים מאפיה. מאפיה, אתה מאפיה. אתה פושע. ואתה לא יודע מה איזה יום מחר? לא, אתה פושע שאני... מחר נגמר המלחמה עם נאצים, 9 למאי, דיביל בלד. אם לא צבא רוסי, אתה וכל המשפחה שלך נכנס באחד סבון של הרגליים נאצים. מן, בצוהר. ליברמן, אתה בלד בבית סוהר צריך להיות ביומיים, בגלל אתה הביאו בלד עופות מקלקיליה בלד. בצוהר. כל רוסים בצוהר, עד אחד, מאפיה, מאפיה. אתם מקבלים על החשבון שלנו! בקסבלנקה. אתה יודע... קסבלנקה בלד. מרקש. אתה גר במרקש, בלפלמות בלד? יהיה בסדר, לא צריך מיצובישי, לא צריך לעבוד. פלאפל, חומוס, טחינה, יש. ברוך השם בלד, 1 פיתה ביום, ואתה שמח! למה אתה פה? למה תגיד? צריך לעבוד קשה, לשלם ניסים, צבא, זה, למה בלד? היה במרוקו טוב מאוד, אתם חיים בלד, שמש, וואו! בננות, תפתח פה, בנן נפל בלד. מה קרה? דיבילים בלד. שמו אותך פה, להישרף בבודקן. שים לכם שם. אני יורד מהאוטו, אני אתן לך 2 מכות. יש בשבילך יש חריף, תוספת, ככה עושים.